Quello c'è qui. Oh, yeah.
Ma anche se voi siete bravi, che è più נראה לגבי זה.
about this time. I'm not sure the feedback will be on this. אפשר לפטופ, ואז יש מחשב בגודל כזה, אין לו מסך, אין לו כלום, זה נקרא פלאג פיסי. אין לו כלום, אבל הוא תקוע בשטח, יש לו קיבור של לפטופ.
הכל מתועד, אבל היינו שם. מה נסובב את זה? זה מורן. Thank you.
להתחיל להתחיל.